שיש לנו בגליל שלושה סוגים של ממדים. מרגע זה אתם נתפסים למילה ממדים. יש לנו שלושה סוגים של ממדים שבהם השתמשו יהודי הגליל בתקופת הבית השני. ללא שום עוררין לגבי המילה הזאת. ימי הבית השני רצופים ב, הייתי אומר, בטרגדיות שקשורות לעולם הרומי. העולם הרומי ששולט לנו כאן, החל משנת 66 לפני הספירה, ב-65, הכיבוש של פומפיוס, מאז ועד חורבן בית המקדש, ולאחריו מרד בר כוכבא, ולאחריו כנראה מרד גלוס, מרד אלום, אנחנו נמצאים בתקופות שבהם העולם היהודי מרגיש את מה שאנחנו מרגישים היום. אנחנו מצד אחד חיים לכאורה חיים נורמליים, אבל מלחמה מסביבנו. וזה מה שהיה כאן באזור הזה, באזור הגליל, ואני שוב מתנתק מיהודה לחלוטין במשך אותה תקופה שנקרא.